שלום, קוראים לי אליעד פרץ, אני בן 23. יש מצב שראיתם אותי פה, כן. יכול להיות שנתקלתם בי באחד מהפסטיבלים שהופעתי בהם, או שיש מצב, אמן, הלוואי שהגעתם אליי דרך האלבום שלי סולמות ונחשים. אני זמר, יוצר, קלידן ומפיק מוזיקלי. לרוב אומרים בתחילת דרכו, אבל רציתי שנייה לתת לכם הצצה כמה תחילת הדרך היא בשום מצב לא התחלה. באמת, מגיל 14 אני משקיע הכל על המוזיקה שלי, ואפילו הספקתי להגשים כמה חלומות. תודה רבה אמיר, חולה עליך. מהשקל הראשון שהרווחתי, התרכזתי בללמד את עצמי כל דבר שיגרום למוזיקה שלי להישמע טוב יותר. משיעורי פיתוח קול, להפיק את עצמי מוזיקלי, ללימודים בבית ספר הכי נחשב למוזיקה. בקיצור, one man show של החיים. למה אני מספר את כל זה בעצם? אז א', פשוט שמתי לב שאף פעם לא דיברתי ישירות בשום מקום, ומרגיש שזה בדיוק המקום לדבר ולשתף. וב', היום אני מבין שבשביל שיכירו אותי טוב יותר, ובצורה הכי אמיתית שיש, צריך להכניס את האומנות לתוך ההנגשה שלה לאנשים. אז כן, אני יוצא לדרך חדשה ומטורפת. אני רק בהתחלה, אבל אני באמת רוצה להכניס אתכם לעולם שלי, לסשנים באולפנים, לעבודה על שירים חדשים, מחנות להופעות, ובאמת כל דבר שאני רק אצליח לשתף. אתם מוזמנים להצטרף אליי, זהו, סרטון הבא יהיה יותר מצחיק, אני סתם הייתי צריך את הפוקוס שלכם שנייה. יאללה ביי, הנה אני על סוס.